בשעה 9. דרמה, חברים, יש ליינאפ, דרמה בארצות הברית בשעה 9 בערב, שעון ישראל, 2 בצהריים, שעון ארצות הברית, צפוי להגיע לבית המשפט בניו יורק, הנשיא לשעבר טראמפ, אמריקה גואשת סביב האירוע. שלום לקובי ברדה, מחבר הספר המפתח להבנת טראמפ. האם אנחנו באירוע משפטי או פוליטי? קודם כל אנחנו בשניהם, אנחנו מתחילים אירוע משפטי, ואנחנו כבר במקביל נמצאים בתוך אירוע פוליטי. צריך להבין, בארבעה ימים האחרונים, מאז שנפתח בעצם הקמפיין של טראמפ, הוא מצליח לגייס סכום באמת מטורף לחלוטין של 7 מיליון דולרים. והוא הופך את האירוע הזה בעצם לקמפיין. עכשיו, סקר, הנה אנחנו רואים את התמונות עכשיו, זה ממש עכשיו, משהו ששלחתי להפקה, כרגע מחוץ למנהטן, לבית המשפט, כן. לראות אנשים של תנועת מגה במנהטן, בעיניי זה משול כדור שלג בגיהנום פחות או יותר. התמונות מטורפות לחלוטין, וזה לא מקרי, והחלק היותר מעניין בהקשר הזה זה שבימים האחרונים גם כן אנחנו רואים סקרים, ובסקרים האלה טראמפ פותח פער משמעותי על רון דה סנטס, שמושל פלורידה שעדיין לא הודיע שהוא מתמודד, אבל בחודשים האחרונים הוא הצליח לזכור. אבל זה זמני אולי, קובי ברדה. זה אולי זמני. זה אולי יתפוגג בהמשך, אני תוהה. קודם כל יכול להיות, בוודאי. זה תלוי האירוע הספציפי הזה. אני חושב שמה שהנשיא טראמפ חותר אליו, זה לאירוע שעשה בשעתו בנימין נתניהו, בכניסה לבית המשפט עם המסכות, ובעצם בסופו של דבר, לפחות לפי הערכתי, זה משהו שנתן יתרון משמעותי בבחירות ושבר את מה שנקרא הדדלוק והביא לו 64 מנדטים. טראמפ שואף לאותה תמונת צריבת תודעה שאמורה להיות חלק מתוך קמפיין שהוא מוביל. הוא מתאר שהתובע במנהטן הוא מישהו שקיבל תרומות מסורוס, והוא דרש להעביר את המשפט, הוא טוען שלא לו משפט צדק, הוא רוצה להעביר את זה ללונג איילנד. יש איזשהו נרטיב מאוד משמעותי שהוא מגלגל, וכמו שאנחנו רואים, הבייס לא רק תומך כספית, הוא גם מתחיל לעבור אליו בסקרים. עכשיו, כמובן שאנחנו צריכים פרספקטיבה של זמן להבין, וכמובן שאנחנו צריכים לראות את התמונות שייצאו היום, הווידאוים שייצאו היום, אבל... הבנתי שהם החליטו לא לשדר שום צילום שלו, אפילו לא מתוך בית המשפט, ולא מתוך הפגישה בתובע המשפטי. נכון, כי אם אנחנו מדברים בעצם על הסיפור הפוליטי, צריך להבין משהו מאוד משמעותי. מהרגע שיש את התביעה הזאת כנגד טראמפ, הבייס מתלקט סביבו, ומחייב את כולם לקחת חלק באירוע הזה. תודה רבה לך, קובי ברדה. חג שמח. תודה רבה, ערב טוב. חג שמח. טוב.